רק לרדת שצריך להם להיכנס על האחריות עכשיו. הנה זהו, גמר אותה. זה כאן עם השירותים, החץ של הטוילט, ניתה? הולכים לטוילט. פילים חוסים. זרי. זרי. הפילים ממש לידינו, אנשים לא יכולים לצאת מהשירותים. הפילים כרגע בינינו לבין השירותים ואנשים לא יכולים לצאת. צלמו את הבן אדם ברקע שם. כן, עודד, צלם שם, עודד, בוא לפה, צלם אותם. רק תראו את הבן אדם שמתחבא, לא יכול לצאת מהשירותים. אלוהים. טוב, יש עוד מעט ציור. בן אדם גמור. יש של חיבה על פילים. עדר שלם של פילים עובר פה. אבל היא מצלמת, היא לא מבוהלת. השאיר אותם סגורים בשירותים. זה עדר שלם שיצא מהיער שם. מרוב פילים פה לא רואים את היער. זהו, כן, מרוב פילים לא רואים יער. אפשר לבוא. יאללה, קדימה. הם עשו קודם בשירותים, עכשיו הם עשו בתחתונים. קם. בואי. הוא עצבני. קצת עצבני. הוא שומר על העסק. הוא שומר על העסק. רציף אקשן, אין פה אקשן. בוא ניסע. שנית אלה בשירותים אם אין להם אקשן. אלה שם מחכים לצאת מהשירותים. כרגע עדיין לא יכולים, כי כשהם ניסו להתקרב, הפיל פה התרגז. You can come one by one. כולם בקבוק מים. כמה בננות. זה פה קצת עצבני. הנה לאט לאט הם מנסים לצאת פה מהשירותים. לא, don't run. easy. הפיל שמע את מחיאות כפיים. הוא התבטא. מה זה פה עושים? יוצאים לאט לאט. אם נסתכל. עדיין קבלו אותם. You came from the battlefield. It was very nice when he turned around. The audience with the problem.